יש לכם צ'ק להפקיד? הכי קל באפליקציה. ייכנסו לאפליקציית בנק הפועלים. לחצו על תפריט. ואז על הפקדת צ'קים. עכשיו, הקלידו את סכום הצ'ק. והכינו את המצלמה. לפני הצילום, מקמו את הצ'ק בתוך המסגרת. צילמתם? מעולה! עכשיו, הפכו את הצ'ק וצלמו שוב. יש לכם עוד צ'קים או שסיימנו? לסיום, מאשרים את ההפקדה. זהו, הצ'קים הופקדו בהצלחה.